אוקיי. אז אנחנו חוזרות לכושר אחרי שבועיים, כן? אז תוכנית חזרה. רגל קדימה. יופי, 30 שניות שעקבן שדה להגיד אחת. בדיוק. אופקים טיפה קדימה, בטן עובדת. תוציא אוויר, תסגיל את הבטן, תרגישי שאת סופגת את הקפיצה ולזאת שרירי הבטן. מצוין. יופי. כל התמיכה ברגל האחורית צורגת ללמוד את טיפה קדימה. בדיוק. יותר תשעני על רגל אחרת. זה היה הרבה יותר טוב. תשע שניות, שמונה. שלוש, כבר עשינו את הרגל קדימה, יופי. תשעני, תקפצי, יופי, בטן עובדת. אם המרפקים, תלחצי את הבטן, תדחסי אותה. יופי. להיכנס, שלוש, שתיים, אחת, תניח את הידיים, בדיוק, נשיפה. ואת מותחת את היד חזק לתוך הקרקע, מוציאה את השכמה. מצוין. יופי של עבודת בטן. נשיפה. עד הסוף תמתחיל, יד מתוחה. לא בדני. להשאיר את החזה כמה שיותר גבוה, את מותחת את הידיים לאיזון. כף, מגבילה, שתיים, מצוין, שלוש, מגבילה למזרון, ממש. תסתכלי שנייה, יופי, מעולה, בטן עובדת. תרים מחזה. יופי, בדיוק, חזה מואר. נשיפה, מצוין. תמשיך, שתי שניות, אני אשאר לך כלום כמעט. מעולה, ביי. אז את יכולה לעשות ככה, תראי את עצמך בידיים פה, ראש פה, ידיים וגליים שם. מעולה. תתחיל להיכנס, כבר להיכנס לכרוכה, להניח את הידיים ולמתוח את הידיים, לסובב מרפקים ב-45 מעלות פנימה. בטן עובדת. אחת, שתיים, מעולה. שלוש, ארבע, חמש, יופי, לקבץ. שש, לקבל ציר חיים, ללא על ברכיים. טוב מאוד. אחת, שתיים, 10 שניות. יופי. עוד טיפה? 3 שניות. לעשות בטן, לעבוד יותר מהרכיים, מעולה. טוב מאוד. יופי של עבודה. בעבוד הבא, תוכלי כבר לעשות, לנסות לעבור את כמות החזרות שעשית. אוקיי.